התקרה שלי זאת הרצפה שלך, אמר שר התחבורה הקודם ישראל כץ, כשהעביר את השרביט לסמוטריץ'. לאחרונה, שוב מדברים על האפשרות ששר התחבורה יאשר לחברות הלואו-קוסט להפעיל את הקו הבין ארצי מתל אביב לאילת. קו שהחברות הישראליות מחזיקות באופן בלעדי או מתמחרות במחירים גבוהים. אז מה מונע מהמדינה לתת לאותן חברות אור ירוק להפעיל טיסות פנימיות בישראל ולחבר את אילת למרכז ולצפון? למה לא להפוך את השדה החדש רמון למעצמת קונקשנים בינלאומית? להביא את האירופאים, שחלקם גם ככה מגיעים לאילת בחורף, גם לירושלים ולמרכז הארץ, במקום שיברחו מכאן לירדן או לסיני. מר סמוטריץ', דיברת על תשתיות, אז אל תשכח את עיר הנופש הדרומית שאפשר לחבר לשאר הארץ, ועל הדרך גם להוריד את מספר התאונות הקטלניות בכביש 90. גם מנכ״ל וויזר אמר שללא קשיים מצד הממשלה כבר היה נפתח כאן בסיס של החברה בנתב"ג, ומשם הדרך להקמת קו בין ארצי כבר קצרה מאוד. אז לא הגיע הזמן לתת לשמי הארץ הנעולים להיפתח גם הם לרווחה?